מתנדבת במועצת התלמידים בבית הספר ובכנפיים של קרמבו, שזו תנועה חדשה בעיר. התחלתי מכיתה י' מההתחלה כאן, וזה נתן לי המון. זה חיבר אותי מאוד לבית ספר, אני ממש אוהבת את מה שאני עושה כאן. למדתי לעבוד קשה, באמת, לתת מעצמי יותר ממה שאני צריכה. אין דבר כזה, כאילו, מה אני צריכה. יש כאילו מה אני יודעת לתת, וזה מטורף. Okay, במסגרת החינוך החברתי, אני מובילה את מועצת התלמידים בית ספרית, שמתכנסת פעם בשבוע. המטרה שלנו זה בעצם להוביל תהליכים מלמטה למעלה, מתוך התלמידים אל כלל בית הספר. אור היא ילדה מופלאה, קסם של אישיות מאוד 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 ערכית, פועלת מתוך מוסריות מאוד מאוד גבוהה. יש לה רצון אמיתי באמת לייצר חברה מתוקנת, חברה טובה יותר, מקום שנעים יותר לחיות בו. היא עושה את זה בצורה מאוד נעימה, היא יודעת להוביל אחרי האנשים, לסחוף את התלמידים למשימות. אם זה בתוך מסגרת בית הספר ואם זה את החניכים שלה בתוך כל המסגרות שהיא מתנדבת בהן. קרמבו, הגעתי אחרי שאני כבר התנדבתי בעוד תנועת נוער, מדצים, ואחרי שכאילו הייתי כאן ובמועצת נוער, וחשבתי כזה שאני כבר יודעת הכל, שאין לי מה ללמוד. וכשהגעתי לשם אז פתאום קראתי שיש לי עוד המון מה לדעת. למדתי מהמון ילדים, מילדים קטנים ממני, מאנשים גדולים ממני, מאנשים שבחיים לא חשבתי שאני אתחבר אליהם. זה קסם אחד גדול למקום. אור נזרי, כשמה כן היא, מביאה המון אור, שמחה ואהבה אינסופית לסניף, ממש פצצת אנרגיה. משקיעה בו המון גם מעבר לשעות הפעילות ולהגדרת התפקיד שלה. ממש משמשת דוגמה בעינינו לדמות ומופת, לפעילה חברתית שפועלת מכל הלב, אנחנו בטוחים שהיא תגיע לגדולות. אנחנו מאוד מוכירים לה, תודה על זה. תודה אור.